מסכת שבועות דף כ"ט. אנחנו מתחילים משנה חדשה. אומרת המשנה, איזו היא שבועת שווא? מה נחשב כשבועת שווא? נשבע לשנות את הידוע על האדם. והנה המשנה מפרטת. אמר על העמוד של אבן שהוא של זהב. הוא נשבע על עמוד של אבן שזה בכלל זהב. ועל האיש שהוא אישה, וכולם רואים שזה איש. או ועל האישה שהיא איש. וגם עוד מקרה, נשבע על דבר שאי אפשר לו, דהיינו דבר שלא שייך במציאות. כמו מה, אם לא ראיתי גמל שפורח באוויר. שהוא נשבע שהוא ראה גמל שפורח באוויר. צריך להבין מה זה הלשון אם לא ראיתי. הגמרא תרחיב בעניין. ואם לא ראיתי נחש כקורת בית הבד, דהיינו נחש כזה גדול כמו הקורה של בית הבד שאיתה מועכים את הזיתים להוציא שמן. ממשיכה המשנה, אמר לעדים בואו ועידוני, בואו ותעידו לי. ושבועה שלא נעידך, מדובר שהם יודעים עדות ובכל אופן הם נשבעים שלא רוצים להעיד. ומה? זה ביטול מצווה. למה? כי מכיוון שהם יודעים עדות, הם חייבים לבוא ולהעיד. אז אם ככה, מכיוון שזה דבר שאי אפשר, הם לא יכולים להישבע כנגד המצווה, זה נקרא שבועת שווא. נשבע לבטל את המצווה, שלא לעשות סוכה, והרי ודאי חייב לעשות סוכה, ושלא ליטול לולב, ושלא להניח תפילין, זוהי שבועת שווא, שחייבים על זדונה מכות, דהיינו אם הוא עבר במזיד, הוא יהיה חייב מלכות, ועל שגיגתה פטור. שבועה שאוכל כיכר זו, שבועה שלא אוכלנה. דהיינו פעם אחת הוא נשבע שהוא יאכל את הכיכר, ופעם שנייה הוא נשבע שהוא לא יאכל את הכיכר. הראשונה שבועת ביטוי, כמו שלמדנו ששבועת ביטוי, שאדם יכול לחייב את עצמו. והשנייה היא שבועת שווא. למה? כי ברגע שהוא נשבע שהוא יאכל, הוא לא יכול פתאום להישבע שהוא לא יאכל, הוא כבר מושבע ועומד. ואז ממילא הוא מבטל את המצווה שהוא כבר חייב עליה, לקיים את השבועה שלו. אז ממילא השנייה שבועת שווא זה כאילו שהוא נשבע לבטל סוכה. ולכן, אכלה, אם הוא אכל, עבר על שבועת שווא. כי הרי השבועת שווא הייתה שהוא לא יאכל. ולא אכלה עבר על שבועת ביטוי, מכיוון שבשבועה הראשונה הוא נשבע שהוא יאכל. ממשיכה הגמרא את המשנה ומבארת לנו את הפרטים שלמדנו. אמר אולה, מה שאנחנו אומרים שנשבע לשנות את הידוע לאדם על עמוד של אבן שהוא של זהב, והוא שניכר לגימל בני אדם, דווקא אם זה ניכר לאנשים, אז יהיה שבועת שווא. אבל אם זה לא ניכר לגימל בני אדם, הרי שזה יהיה שבועת שקר. נשבע על דבר שאי אפשר לו, אם לא ראיתי גמל פורח באוויר, ככה למדנו במשנה. שואלת הגמרא, שבועה שראיתי, לא כאמר, לא כתוב שבועה שראיתי. מהי אם לא ראיתי? מה זה הלשון הזאת? הרי מדובר שהוא ראה, ככה הוא טוען. אז מה זה אם לא ראיתי? אוי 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 אוי, אביי אמר, תנה שבועה שראיתי, באמת תשנה שבועה שראיתי. לא נשנה את הלשון שקראנו מקודם. רבא אמר, מדובר בכזה מקרה, באומר יאסרו כל פירות שבעולם עליי, והוא רוצה לחזק את זה, אם לא ראיתי גמל פורח באוויר. כוונתו שהוא ראה גמל פורח, והוא רוצה כל כך שיאמינו לו, אז כדי לחזק, מה הוא אומר? יאסרו עליי כל הפירות אם לא ראיתי. וכוונתו שהוא כן ראה. אמר לרב הנה לרב אשי, ודילמה אי גברה, אולי הבן אדם הזה שאומר שהוא ראה גמל פורח באוויר, ציפורה רבא חזי, הוא ראה איזה ציפור מאוד מאוד גדולה, ואסיק לשמע גמלה, והוא קורא לזה גמל. וחיקה משתבה, דעת הדידי, השתבה, זה לא נחשב שבועת שווא, כי לך בתר המחשבה שלו, במחשבה שלו הוא ראה ציפור. זה שהוא קרא לזה גמל, זה משהו אחר. מי אמר לך ללכת בתר הדיבור? תלך בתר המחשבה. וחיטאים הבתר פומי, אז דינן, אולי נגיד שהולכים בתר מה שהוא אמר, והוא אמר גמל, ולא, אז הנה בתר דעת, שבדעתו, במחשבתו, הוא באמת ראה דבר גדול. והתניה, אוי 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 אוי, רואים שהולכים בתר המחשבה, בואו נראה. כשמשביעים אותו, על מי מדובר? מדובר שם על מחויב שבועה, כגון מודה במקצת. אומרים לו, הווה ידוע,
שלא על דעתך אנו משביעים אותך, אלא על דעתנו ועל דעת בית דין. צריך לדעת שזה על דעת הדיינים. מה איתם? למה אומרים לו כזאת לשון? לאו משום דאמרינן, יש לי צעד לומר, דילמה איסקונדרה יהיב לה, ואסיק להו זוזה, דחיק המשתבא, דעת הדידק המשתבא. מה זה איסקונדרה? אומר לנו רשי, אוי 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 אוי, איסקונדרה חתיכות עץ קטנות שמשחקים בהם. הוא נתן לו איזה חתיכות עץ, ואסיק להו שמה זוזה, קינה את שמה מאות. הוא התכוון ש... הוא באמת, מה הוא נתן? חתיכות עץ, והוא קורא להם מעוז, ואז שהוא נשבע, הוא חושב לפתור את עצמו, כי הוא אומר, אני נתתי מעוז, והוא, על מה מתכוון? על איזה מעוז? על החתיכות עץ. אז אם ככה, אוי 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 אוי, וכדי שלא ישתבע על דעתו, כדי שלא יהיה כזה מקרה, לכן מה אומרים לו? תשבע על דעת בית דין. משמע שסתם שבועה מה זה? זה על דעתו. אז אם ככה חוזרת השאלה, אולי הוא ראה ציפור גדולה, ולך בתר הדעה שלו, זה שהוא קרא לזה גמל בפיו, זה לא אומר, ואם ככה תפתור אותו. מתרץ את הגמרא, אוי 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 אוי, לא. הטה משום כאן ידי רבה, מה שאומרים לו, שמשביעים אותו על דעת בית דין, בגלל מעשה שקרה לפני רבה. בואו נראה. אומר רשי, לעולם בתר פומי הזדינן, הולכים בתר מה שהוא אמר, לא בתר המחשבה. ועד אי צריך לן לממר לא על דעתך, משום דבפומי יש שבועה ברמאות. יכול להיות שהוא מרמה. איך הוא מרמה? כגון דייב לקנה, לקח איזה קנה, כמו איזה מקל שנשענים עליו, ונתן המעות לתוכו. שם שם את כל הכסף שהוא חייב לאותו אדם שטבע אותו, והפקידו אצלו, אומר לו, תעשה טוב, תחזיק לי רגע את המקל, בבקשה. ונשבע, ואז הוא נשבע שהוא החזיר את המעות, ובאמת הוא כן החזיר, כי איפה הם נמצאים? בתוך המקל, שהמקל נמצא בידיים של התובע, אז הנה זה שבועת אמת. ואז, אוי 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 אוי, אחרי זה הוא לוקח ממנו את המקל ומחזיר לעצמו את המעות, ולאחר שבועה יחזור ויתלנו. ועובדה וקמא דרבה, אחי, היה מעשה כזה לפני רבה, שהיה כזה רמאי. לכן אומרים לו, אנחנו משביעים אותך על דעת בית דין, שלא תעשה כאלה טריקים. ממשיכה הגמרא, תשמע, וכן מצינו, כשהשביע משה את ישראל. מתי משה השביע את בני ישראל? בערבות מואב, השביע אותם שיקיימו את התורה. אמר להם, דו שלא על דעתכם אני משביע אתכם, אלא על דעת המקום ועל דעתי. ועמי, לימה להו, קיימו. מהי דאמר אלוה? מה הבעיה? שאילם תקיימו מה שהקדוש ברוך הוא אמר. למה הוא צריך להשביע אותם על דעת המקום? לאו משום דמסקי הדעתי הוא עבודת כוכבים. הוא חשש שהם ייתנו את דעתם על עבודת כוכבים. דיינו שהם יישבו על אלוה, אבל במחשבה שלהם, על מה הם התכוונו? על עבודת כוכבים. אז הנה מה אנחנו רואים שהולכים בתר המחשבה ולא בתר הדיבור. תוספות כאן, מהיר הערה, קצת קשה. מה הייתה מועלת השבועה? מה עוזר מה שהוא השביע אותם? כמו שהיירה שיעבדו עבודת כוכבים, כמו כן היה לי רב, הם יעברו על השבועה. אז מה זה עוזר זה שהוא השביע? הרי יש חשש שכמו שהם יעבדו עבודת כוכבים והם לא מפחדים, אז הם גם יעברו על השבועה. באמת זה דבר מעניין מדוע משה השביע. אבל בכל אופן אנחנו רואים שהוא השביע, ורואים שהולכים בתר המחשבה ולא בתר הדיבור, כי הוא פחד שבמחשבה הם יחשבו לשם עבודת כוכבים. מתרץ את הגמרא, לא, משום דה עבודת כוכבים נמי יקרה אלוה. עבודת כוכבים גם נקראת אלוה, ואיך ראינו? דכתיב אלוהי כסף ואלוהי זהב. אז ממילא הוא חשש שהם יגידו אלוהו, שהם נשבעים לאלוה, והם מתכוונים למי? לעבודה זרה. לכן הוא אמר להם, לא, על דעת המקום. שואל את הגמרא, ולמה להו קיימו תורה? מה הבעיה? שגיד להם בפירוש, תקיימו את התורה. מתרץ את הגמרא, חד התורה. מה פירוש חד התורה? אומר רש"י, אמר אחי, שהיה משביע אותם בלשון הזאת, משמע חד התורה, רק תורה אחת.
וענן איתלן כתב ובעל פה. הרי יש לנו תורה שבכתב ותורה שבעל פה, והם היו מתכוונים רק לתורה אחת, וצריך לקיים את שתיהם. ולאימא קיימו שתי תורות, אז אמרו להם שתי תורות. מתרצת הגמרא תורת חטאת תורת אשם. דהיינו, אומר רש"י, אמר קיימו תורות, אז מה הם היו חושבים? מה שנקרא תורות. ולא על שאר מצוות, ומה נקרא התורות, החטאת והאשם, כתוב במפורש בתורה. ממשיכה הגמרא ושואלת, טוב, אז שהיה משביע אותם, קיימו כל התורה כולה. מתרצת הגמרא עבודת כוכבים, הם יחשבו שהוא משביע אותם רק לא לעבודה עבודת כוכבים. למה? דאמר מור, חמורה עבודת כוכבים, שכל הכופר בה כמודה בכל התורה כולה. אוי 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 אוי, אז אם ככה, לכן הוא היה צריך להשביע אותם בצורה שהוא השביע. שואלת הגמרא ולאימא להו קיימו מצווה, ככה היה משביע אותם. מתרצת הגמרא אחת המצווה, הם יחשבו רק מצווה אחת. אז היה אומר להם, מקשה הגמרא, קיימו מצוות. מתרצת הגמרא, תרתי, הם היו חושבים רק שתי מצוות ולא את כל התרי"ג. שואלת הגמרא, כל המצוות כולן, שהיה אומר להם, והם היו מבינים שצריך לקיים את כל המצוות. מתרצת הגמרא, מצווה ציצית, הם יחשבו שהוא מצווה אותם לקיים רק את מצווה ציצית. דאמר מור, שכולה מצווה ציצית כנגד כל המצוות כולן. לכן משה השביע בצורה שהוא השביע. שואלת הגמרא ולאימא להו קיימו 613 מצוות. אמר להם בפירוש, תקיימו תרי"ג מצוות. ולתאמיך, שואלת הגמרא, לשיטתך שולחים בתר מחשבה ולא בתר הדיבור. אז ממילא למה להו על דעתי, דהיינו על דעת משה, על דעת המקום, למה לי? למה הוא אמר בצורה כזאת, על דעת הקדוש ברוך הוא? אלא תדע לך, אתה יודע למה הוא אמר על דעת המקום, אלא כי איך ידלו תהה והפרה לשבועתיו. מבאר רש"י, מכיוון כי איך ידתהה ושבועתכם על דעת אחרים. מי זה אחרים? הכוונה על הקדוש ברוך הוא ומשה, שעל זה השבועה. ולא יוכלו הם להתירה. למה? דנדר שהודר על דעת רבים, אין לו הפרה. אי אפשר להתיר אותו בלי הסכמתם. ולכן זה הצורה שמשה השביע אותם. למדנו במשנה ש... ואם לא ראיתי נחש כקורת בית הבא. דהיינו נחש כזה גדול כמו הקורה שמועכים איתה את הזיתים להוציא שמן. שואלת הגמרא, ולא, איך אתה אומר שאין כזה נחש גדול? וההוא, מי זה ההוא? נחש. דהבה בשנה שבור מלכה, ושהיה בימי שבור מלכה, זה המלך של הפרסים. והוא היה כזה גדול, הוא היה אחד דאחזיק תליסר ורבתא תיבנה. מה פירוש? אומר רש"י, הוא היה מחזיק בקרבו מלוא 13 ורבות סוסים תבן. עד כדי כך, 13 ורבות סוסים מלאות תבן הוא היה יכול להחזיק בקרבו. שהיה בולע בני אדם, ועשו חבילות תבן, ונתנו בהן בהמות וחיות, ואז הוא רצה לבלוע, וגחלש תמונים בהם ובלעם, ובערו בגופו ומת. אז אם ככה יש נחש כזה גדול, למה אתה אומר שאין? מתרצת הגמרא, אמר שמואל בטרוף. מה זה בטרוף? אומר לנו רש"י, מה שאמרנו עדכה אמר כי קורת בית הבד, לא הכוונה בגודל, ודאי, יש גדולים מאוד נחשים, אלא שיש בו חריצים. כך ראיתי נחש מנומר, כמו בקורת הבד שיש חריצים, ככה הנחש הזה מנומר. שואלת הגמרא, כולו נמי מיטרף טריפין, הרי כל הנחשים מנומרים. מתרצת הגמרא, בשגבו טרוף. מבאר לנו רש"י, נשבע שהיה טרוף בגבו, ואין נחש עשוי בחברבורות, אלא בגרונו. אז ממילא זה היה השבועה שלו, ולא על הגודל. למדנו במשנה, שבועה שאוכל כיכר זו, הוא נשבע שבועת ביטוי שהוא יאכל את הכיכר. ואחרי זה הוא נשבע שבועה שלא אוכלנה. והרי זה נגד השבועה הראשונה שלו, ולכן למדנו במשנה שהראשונה שבועת ביטוי והשנייה שבועת שווא, כי בעצם הוא נשבע לבטל את המצווה, את השבועה הראשונה שהוא צריך לקיים. אז ממילא אכלה, אם אכלה עבר על שבועת שווא, על השבועה השנייה שהוא אמר שהוא לא יאכל, ואם לא אכלה, אז מה קורה? עבר על שבועת ביטוי, על השבועה הראשונה שלו.
שואלת הגמרא על מה שאמרנו בסעיפה, שאם לא אכל העברת שבועת ביטוי, השתא משום שבועת ביטוי מחייב, משום שבועת שב לא מחייב, הרי יצא שבועה לשב, הרי כי יצא מהפה שלו שבועה לשב, אז למה הוא לא התחייב? מתרצת הגמרא, אמר רבי ירמיה תנה, אף על שבועת ביטוי, דהיינו שחייב פעמיים, גם על שבועת ביטוי וגם על שבועת שב. וכעת אנחנו מתחילים משנה חדשה. שבועת ביטוי נוהגת באנשים ובנשים, בקרובים וברחוקים, דהיינו קרובי משפחה, לא קרובי משפחה. ורש"י מוסיף לנו שאת המשנה הזאת, בגלל שבפרק הבא, משום דבאי למתנה בשבועת העדות, באנשים ולא בנשים, ברחוקים ולא בקרובים, לכן שנינו את זה כאן, שזה נוהג באנשים ונשים, קרובים ורחוקים, בקשרים, מי זה קשרים? קשרים לעדות ופסולים, בפני בית דין ושלא בפני בית דין. ואומרת המשנה מפי עצמו. מה זה מפי עצמו? שהשבועה מתי נוהגת? רק אם הוא נשבע מפי עצמו. וחייבים על זדונה מכות. אם הוא עבר על השבועה במזיד, חייב מלכות, ועל שגיגתה עבר במזיד, חייב קורבן עולה ויורד. היינו קורבן שמשתנה לפי מצבו הכספי. שבועת שב נוהגת באנשים ובנשים, וברחוקים ובקרובים, בקשרים ובפסולים, בפני בית דין ושלא בפני בית דין. ומתי? דווקא ומפי עצמו. וחייבים על זדונה מכות, אבל שימו לב במה שונה שבועת שב משבועת ביטוי, ועל שגיגתה פטור. מקודם לגבי שבועת ביטוי אמרנו שעל שגיגתה חייבים קורבן עולה ויורד, כאן הדין שפטור. אחת זו ואחת זו, דהיינו גם שבועת ביטוי וגם שבועת שב, המושבע מפי אחרים חייב. מה? איך יכול, איזה מקרה מדובר? לא אכלתי היום, אם אדם אמר לא אכלתי היום, ולא הנחתי תפילין היום, ומשביעך אני. מי אומר את המשביעך אני? חבר שלו שנמצא לידו אומר לו, אתה אומר שלא אכלת, אני משביע אותך. ואמר אמן מי הראשון? הדין שחייב. אז אם ככה, מושבע מפי אחרים חייב, ועד כאן המשנה. אומרת הגמרא, אמר שמואל, כל העונה אמן אחר שבועה כמוציא שבועה מפיו. אז אם ככה, אדם שעונה אמן אחר שבועה כמוציא שבועה מפיו דמי, זה נחשב כאילו הוא נשבע ממש. דכתיב ואמרה אישה אמן אמן. שם על מה מדובר? מדובר על אישה סוטה. מי זאת אישה סוטה? אישה שבעלה מקנה לה, שלא תסתתר עם פלוני. היא לא תסתתר איתו, דהיינו לא תתייחד איתו באיזה מקום חשוך. והנה היא נסתרה, ויש חשש שמה היא נטמאה. ואם היא נטמאה, שהיא עברה עבירה עם אותו אחד, הרי שהיא נאסרה לבעלה. אז מה עושים? מביאים אותה לפני הכהן. הכהן משביע אותה שלא זינתה ונותן לה לשתות מהמים המערערים. ואם באמת זינתה, אז מה קורה? אומרת התורה, לצבות בטן ולנפיל ירך, היא מתה. ואם היא לא זינתה, היא נקייה. אז אם ככה, כאשר הוא משביע אותה, היא אומרת אמן אמן. אז הנה מה אנחנו רואים? שאדם שאומר אמן, כאילו מוציא שבועה מפיו. אמר רב פאפה, משמד הרב, המתנית אינו ברייתא נמי דייקא. יש לי דיוק. למה? דקטנה שבועת העדות, שזה בעצם הפרק הבא, נוהגת באנשים ולא בנשים, כי נשים לא קשרות לעדות, ברחוקים ולא בקרובים, כי קרובים פסולים לעדות, בקשרים ולא בפסולים, דווקא אדם שקשר לעדות, ואינה נוהגת אלא בראויים להעיד, ובפני בית דין ושלא בפני בית דין. והוא מפי עצמו, הכוונה דווקא אם הוא נשבע מפי עצמו. אבל אם מושבע מפי אחרים, ומפי אחרים אינן חייבים עד שיכפרו בהן בבית דין. וזה דברי רבי מאיר. אז יש לנו משנה. ותניא בברייתא, שבועת העדות, גם כאן מדובר על שבועת העדות. כיצד? אמר לעדים, בואו ועידוני, בואו תעידו לי. שבועה שאין אנו יודעים לך עדות, והם אומרים לו, אנחנו נשבעים שאנחנו לא יודעים. או עוד מקרה, או שאמרו, אין אנו יודעים לך עדות, ואז הוא אומר להם, משביע אני עליכם, דהיינו שהוא משביע אותם, ואמרו אמן, בין בפני בית דין, בין שלא בפני בית דין, בין מפי עצמו, בין מפי אחרים, כיוון שכפרו בהם חייבים, דברי רבי מהם, מכיוון שהם אמרו אמן, זה נחשב כאילו הם נשבעו.
קש ינה דדה, קשה לי מהמשנה לברייתא. למה? מכיוון שבמשנה משמע שמושבע מפי אחרים חייב רק בפני בית דין, וכאן בברייתא משמע שמושבע מפי אחרים שהם אמרו אמן, חייב אפילו שלא בפני בית דין. אלא מה? אלא לאו שמע מינה דענה אמן. בברייתא מדובר שענה אמן, ולענות אמן זה נחשב כאילו הוא נשבע בעצמו, עד לא ענה אמן. דהיינו במשנה, והנה שמע מן הראיה שאמן זה כשבועה. אמר רבי נמי שמדי רבא, מתניתים דעה חנה מדייקה, יש לי ראיה מהמשנה שלנו. למה? דקטנה, שבועת ביטוי נוהגת באנשים ובנשים ברחוקים ובקרובים, בקשרים ובפסולים, בפני בית דין ושלא בפני בית דין. ומתי? דווקא מפי עצמו. עכשיו בואו נדייק. מפי עצמו, אין, כן, מפי אחרים, לא. אז הנה אנחנו רואים שאם אחרים משביעים אותו, זה לא מענה. נמשיך לסעיפה, וקטן לסעיפה, זה וזה מושבע מפי אחרים. חייב שאם אחרים ישביעו אותו, הוא חייב. אז רגע, אפשר להיות מושבע מפי אחרים או לא? קשיא נהדדה, סתירה במשנה שלנו. אל עליו שמע מינה דענה אמן. בסעיפה מדובר שהוא ענה אמן על השבועה של האחרים, ולכן זה נחשב כשבועה. אבל הדלא ענה אמן, הכוונה ברישא. שואלת הגמרא, ואם ככה, ואלא שמואל, מהי כמשמלן? אם זה כל כך מפורש במשנה, אז למה שמואל אמר לנו את הדין הזה? מתרצת הגמרא, דוקיא דמתניתין כמשמלן. דהיינו את הדיוק הזה מהמשנה, זה בדיוק מה ששמואל רצה ללמד אותנו. שלא נגיד שמה שכתוב בסיפה, אולי זה לאו דווקא. ואין לך ראיה, כמה שמלן, לא, תדייק את הדיוק הזה, שבמקרה שכל העונה אמן אחר שבועה, כמוציא שבועה מפי, וזה מה שבא שמואל ללמד אותנו. ועד כאן פרק שבועות 2, ועד כאן דף כ"ט במסכת שבועות.